יו יו יו, מה קורה אנשים? כאן ליאור מאקזיאן גיים, ואנחנו בפרק חדש. טוב, כמו שאתם רואים, אני בבית שלי, הבית היפה והחתיך שלי. אנחנו נלך היום ונחפש מקום כאילו לגור בו. אנחנו נחפש ויליג'. הוויליג'ים שרואים מצע, הם לא בכיוון שאני רוצה להיות בו, אז אני אלך לכיוון אחר ונחפש היום בעולם דברים, מה יש פה, נמצא דברים. אני שם את כל הדברים שלי פה, את הדיימונד ואת הדברים שלי אני משאיר פה. כמו שאתם רואים, אני כמעט איירון מלא. הכנתי צ'סט פליט לפני שהתחלתי את הפרק. אני אחפש לי גם אוכל בדרך. את, כאילו, אני לא אגור פה, זה רק בינתיים. או, לא טוב מה שעשיתי עכשיו, בסדר, לא משנה. אז אנחנו נחפש את בעולם, נראה מה יש מסביב, יש כאן סוסים אני רואה. וואי, זה הר יפה. לא, בוא ניקח, בוא נלך טיפה, אולי נראה משהו מעניין באמצע שאני אלך. זה הר יפה, אבל אני רוצה ללכת יותר רחוק. רוי הוא ב... הוא במינוס... מינוס 400 על מינוס 400 ככה. אז אני רוצה ללכת לפלוס, אז... פלוס זה הכיוון הזה, אוקיי. אנחנו הולך פלוס ב-Z ופלוס ב-X. אנחנו פלוס ב-X, 600 פלוס ב-X זה מצוין. לא נתרחק נראה לי ב-X. סליחה, רגע. לא נתרחק יותר ב-Z. אנחנו מתרחקים עכשיו ב-X. אנחנו ל-400 ב-X פה ונראה אם נמצא ויליג'. מצאתי פאמקין. זה נחמד. לא אקח את כולם, אני לא צריך את כולם. יש כאן גם כבשים, אני ארוג אותם נראה לי גם. שקט, הם הביאו לי קצת אוכל לדרך. דרך ארוכה ומפרכת. טוב, אני אמשיך להתקדם. היי, תראו מה זאתי, שתי סוסים, אחד אבא ואחד בן. אני אוהב את הסוס הזה, אני אוהב את הסוג של הסוס הזה. איך שהוא נראה. אבל אני לא יכול לעשות איתו כלום. אולי אני אצלם פה ואני אראה כאילו שאני אחזור. רגע, נפתח כאן F3. אצלם אתכם, אני שתי הולכים לנו לקח, אל תדאגו. אני רואה שיש כאן ביום גם. אני לא זוכר איך קוראים לו, בואו נראה עכשיו איך קוראים לו. אופס, אני תמיד מצלם בטעות. איפה זה אמור להיות רשום לי? הנה, מיינקראפט, טייגה, אילס. אופ, ציימתי עוד פעם. וואי, יש כאן כלב. שלום. חמוד, אולי אני אקח אותו. יש לי עצמות? יש לי שתי עצמות. בבקשה, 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 אני רוצה אותך. בוא לפה חמוד. בוא לפה, למה אתה בורח ממני? על העצם הראשונה? איך אני אקרא לו? יודעים מה? בוא נקרא לו, נקרא לו רחמים. רחמים, מה קורה? פטריה, קח גם אותה. זה חמוד. טוב, בוא נמשיך. בוא איתי רחמים. מה זה הרעש הזה? מה זה הרעש הזה היה? מה זה? לא נכון. יש כאן פוקס. פוקסז. איך אני תופס אותם אבל? אני לא יודע. נראה לי צריך בריז לתפוס אותם. איפה אני נמצא בריז עכשיו? אל תברחו ממני. בוא, רחמים, אבל בשקט. שלא ישמעו אותך. תפסיק לדבוח. נהיה לילה, מאוחר מאוד. יש לי וול. אני יכול להכין מיטה. להכין מיטה, מה אתם אומרים? טוב, בוא נכין מיטה. חייבים. קרפתי טייבל השלישי שנראה לי בעולם. מסיק של מיטה. הפוקס הזה ברח לנו עכשיו. כל הזומים שם נשרפים. איפה הוא? הנה הוא. זה חמוד, אם תראו הם ישנים. הם התעוררו מרחמים או לא? הוא נוחם, שבו. זה מתוק. אני רוצה אחד כזה. מה, פגשנו שתי חברים היום? הזומבי בא לכיווננו. עזוב אותנו. הרוג אותו, רחמים, הרוג אותו, תפוס אותו! כל הכבוד. אני לא בטוח ב-100%, אני חושב שצריך בריז, ובריז אמור להיות פה איך קוראים לזה? בביום הזה. אז בואו נחפש שנייה בביום הזה ונראה מה יש לנו פה. מה שיש לנו? רווין? חייב להיות כאן בריז, בשביל שנוכל לעשות לו טיים. בשביל שנוכל לקחת אותו. אני לא בטוח, אבל אני חושב שזה ככה. אם אתם יודעים, בתגובות, אתם יכולים להגיד לי, כי אני חלוד. לא עסקתי גם מלא זמן. לא תרוץ, אני פשוט... בוא, איפה אתה, רחמים? או, שלום. אני רוצה גם לצבוע את הקולר של רחמים, אבל איזה צבע נצבע אותי? מצאתי בריז, נייס.
רגע, אני יכול לחוץ על כפתור ימני? כן. אבל איך אני מקבל את ה... איך אני מקבל את ה... זה שלהם? טוב, נראה לי אתם תגידו לי. אולי אני... אני שם את זה כך? לא, אני לא יודע. אני יכול לשתול את זה ככה? אה, כן, אני יכול. סבבה. טוב, יש לנו בריז. 17, נראה לי אספיק. עכשיו בוא נחפש את... את ה... פוקסיז האלה. אני לא זוכר איזה כיוון באתי אפילו. אני אגיד לרועי אחר כך שיש לי בריז, אולי יקנה. אני אומר לי שיש לו. טוב, באנו מפה, אני זוכר את הרווין. אנחנו גם נשמע אותם מצייצים כמו לא יודע מה. נראה לי זה היה פה בערך. איפה אתם? הנה, אוקיי, מצאנו. נראה לי צריך ללכת בשקט. כמו שאתם הולכים... שקט רחבים! זוז, לא תפריע לי. לאן אתה בורח? נו, לאן אתה בורח? שהוא נוחר. הוא שלי? איפה השניים? לא יודע שזה פוגע. הם שלי? אני לא יודע אם הם שלי. אני לא יכול לחוץ עליהם יותר. אני לא יודע אם הם שלי. אני מזוז עליכם את כל הפרק, תאהבו אותי. אין לי כוח לזה, אני אחפור ואשים אותו בבור. מתחתיו שהוא ישן. ככה שהוא לא יכול לברוח לי כל הזמן. טוב, אתה לא בורח לשום מקום. אתה שלי! אופסי. טוב, בוא נלך לתפוס את השני, שגם הוא לא יברח. אחרי שאני אתפוס אותו, אני אלך לבדוק את זה יותר, אני כנראה, אני לא יודע. יש עוד אחד במים, אני לא יודע מה הולך פה. יש כאן שלושה, היו שלושה, היו שתיים קטנים, כנראה הם גדלו. תשען, תשען, אל תדאג. יש לו משהו בפה, תראו. תפוס אותו. אוקיי. אל תתעורר מתוק. הכל בסדר, הכל יהיה טוב. כך. אתה רוצה? הנה, הוא החליף איתי. אני יודע שאם אתה מביא להם חרב, אז הם עושים משהו, אבל... אני לא יודע, הוא יושב בגללי? אני לא יודע אם הוא יושב בגללי. טוב, אני אבדוק את זה, אני אחזור אליכם. אוקיי, גיליתי משהו. אפשר לעשות שהם כאילו אוהבו אותך, אבל הם לא יעקבו אחריך. זה לא כמו כלב, הפוקס הזה. אז כאילו, קיצר, אני פשוט אסמן אותם. אנחנו נדע שהם פה. ניקח אותם מתי שנרצה הביתה. אם נצא לעשות איתם איזה חוות, יש אפשרות עם חוות איתם או משהו. אז נראה לי, אני אחסה אותם ואני אשים כאן טורצ'ים. אנחנו יודע שהם פה. אני אעשה תמונה שלו. טוב, עשיתי תמונה, אנחנו יודעים איפה הם. אם נצטרך אותם, נבוא לקחת אותם. אני מקווה שהם לא יעשו דיספון. אם יעשו דיספון, מקסימום נמצא אחרים. זה בסדר. אז בואו נמשיך במסע שלנו, פיבזנו עליהם יותר מדי. לפחות מצאנו את רחמים. איפה אתה, מתוק? בוא נצבע לו את הקולר. אני לא יודע אם אני רוצה אדום, אני רוצה ירוק את האמת, אבל אין לי כאן קקטוס. אז שנמצא קקטוס נראה לי אני אעשה לו את זה. ובינתיים יהיה אדום. מסעתי למות. שלום, שלום למה. אז הלמות האלה הם בכיוון שלי, אבל לא נראה לי שאני אקח אותם. כי אין לי מה לעשות איתם עכשיו. נראה לי שאני אצלם גם את זה. אני אצלם הכל. שיהיה. טוב, ורוי אמר לי שאם אתה לוקח את שאתה אבא ואת האמא ואתה כאילו מזווג אותם ואז כאילו הפוקס הקטן יוצא אז הוא כאילו הוא אוהב אותך כאילו אתה עשית לו טעים ואז הוא עוקב אחריך אני, לפי הסרטונים שאני ראיתי הוא אמרו שהוא לא עוקב אחריך אבל רוי אומר שהם כן עוקבים אחריך כי הוא ראה סרטון שהם עקבו אחריו אני לא יודע אבל כאילו אם אתם יודעים יותר על זה אז אני אשמח שתגידו לי כי אז אני אלך לבדוק את זה ואם אתם יכולים להגיד אז תגידו אני מאוד אשמח רואה שיש כאן ים אולי שהיה משהו למטה, אני לא יודע, אני לא רואה כלום, אבל יש מצב שיש כאן משהו. אני רואה דולפין, ודגים. אני לא יודע אם זה הכיוון הנכון שלנו, רגע, אנחנו רוצים ללכת לכאן. הגענו כבר לאלף, את האמת. בואו נעבור את הים הזה, נראה לי. נכין מסירה. ככה זה עדיין? אוקיי, אותו דבר עדיין. אני לא מצאתי ויליג' עדיין, זה מבאס. חשבתי שאני אמצא יותר מהר. אוקיי. בואו נלך נראה לי יותר כיוון הזה גם
בואו נעלה קצת בזי. אפשר להגיד זי או זד, מה שבא לכם. נחפש, אולי נמצא גם משהו מתחת למים. מי יודע. מקווה שרוי לא היה כאן לפניי. אר. צריך לחפש יבשה. אני לא רואה שום... או! מצאנו סירה. בואו נדוק מה שבתוכה. אין, אבל אני רואה גם יבשה. אר. יבשה. אוקיי. רגע, איפה רחמים? לא. רחמים? אוי לא. אוי לא. רחמים שלי. ניבדתי אותו. לא נכון, בבקשה. איזה כיוון זה היה, אתם זוכרים? אנחנו נחזור לכאן עוד שנייה, אני אלך להביא את הרחמים. שכחתי ממנו לגמרי. אוי לא. כשהרחמים אתה עשית דיספאון? אני אוהב אותך. איך יכולתי לשכוח מרחמים? איזה הוא יושב שם ומחכה לי. בבקשה הרחמים תהיה שם. אני לא רואה אותו, נראה לי איבדנו אותו. זה היה פה, אני כמעט בטוח. רחמים? אתה פה חמוד שלי? נראה לי איבדתי אותו. אין מצב שהוא מת. נכון? אוקיי, בדקתי בסרטון. איפה הוא? ופעם האחרונה שראיתי אותו, זה היה איפה שהפוקס אז. אז נראה לי אנחנו נצטרך לחזור לשם ולראות אם אנחנו יכולים למצוא אותו. אני יודע שאתם קיבלתם בלו בולס מהסירה שם, אבל אני חייב למצוא את הרחמים, אני חייב. זה לא עובד ככה. הנה הלמות, אנחנו נחזור אחורה, נחפש את הרחמים, אני לא רוצה לאבד אותו. הוא מאוד חשוב ללבי. כי רחמים לא ידע, הוא לא ידע. בטח הוא לא הסתכל עליי שאני הלכתי והוא נתקע איפשהו, הוא נפל איזשהו בור. וקר לו והוא מפחד. אז אני ארוץ לאיפה שהפוקסז ואני אחפש אותו, אולי הוא שם. נהיה כבר לילה, הוא מאוחר. אני ורחמים חזרנו להיות ביחד, יאה. אתם לא מבינים, אני עשיתי אותו כל כך הרבה זמן ופתאום עשה לי ספאון פה. הלכתי לכיוון של הזה, לא הגעתי עדיין, אני עדיין רחוק משם. הפוקסז ב-491 על 726. ופתאום הוא עשה לי ספאון, אני כזה בהתחלה ראיתי אותו, הוא היה מסובב כזה, לא ראיתי את הקולר שלו ואז פתאום ראיתי שזהו. אז עכשיו בוא נחזור. עכשיו אני לא זוכר איפה זה היה, אני לא זוכר איפה הסירה שלנו הייתה. אתה יודע, בערך ניסיתי להתרחק, אני זוכר זה היה 1000 ומשהו, אז בוא נלך לשם ותמיד אני אסתכל אחורה שרחמים איתנו. אתה לא יודע מה מצאתי? כבשה ורודה, סתם ככה. אך לא ראיתי שיש דבר כזה. רחמים, אתה רוצה להרוג אותה? נראית לי קצת טעימה. תהרוג אותה. לא, הוא לא הרוג אותה. הרוג אותה? הרוג אותה. יופי. כל הכבוד רחמים, כל הכבוד, כלב טוב. אני חושב שאני קרוב לאיפה שהיינו מהסירה. נראה לי שזה פה מאחורי ההר הזה, אני לא בטוח. מקסימום לא נמצא את זה, מה אכפת לי, עיקר השגנו את רחמים בחזרה. רחמים יותר חשוב, אם אתם מסכימים איתי. בוא נבנה לנו סירה פעם רחמים, אני לא אשכח להרחים אותך איתי. אני לא יודע אם אפשר להכניס אותו בכלל, אני חושב שכן. רחמים, כנס. אתה רוצה להיכנס? רחמים, כנס. כנס כאן, כנס רחמים. כנס, לאן אתה הולך? כנס. הנה הוא נכנס, אוקיי. רחמים, חכה שנייה, אני אקח את הקרפטינג טייבל, הוא רוצה להשאיר קרפטינג טייבל בעולם. אני בא. איזה חמוד רחמים. בואו נדע כאן, יכולים לנסות את הסירה שלנו עוד פעם. הסירה הקודמת שלנו גם, לא יודע אם היא פה. טוב, אז אני ורחמים נחפש את הסירה הזאת שאיבדנו, נראה אם נמצא אותה. אוקיי, מצאתי את הסירה שלי הקודמת. הנה היא פה. היי! בוא רחמים, הפעם אתה תבוא איתי. אתה בא? בוא חמוד. עלה. עלה, אני אוהב אותך, עלה. זה חמוד. זה רוורס. הסירה הייתה פה בערך באמצע איפשהו. בוא נראה, אנחנו נגיע אליה מהר. אני אוהב אותך רחבים, אל תעזוב אותי יותר לעולם. בוא נהיה פיראטים ביחד. תעשה אר. אר. לא, לא נביכה. אר. אני אחפש הצרות. עכשיו איפה זה? איפה זה? אני לא רואה את זה, יש מצב שאיבדנו את זה. מה זה שם? מה זה נוצאת שם במים? או, אני רואה רחמים, שמתי לב. טוב, אני הולך לבדוק מה יש שם, תחכה פה. אני רואה שם כבר צ'סט אחת, אני רואה, ויש שם זומבי מים. אני לא אלחם בו, אין לי כוח, אין לי מלחמות. אני שוחר שלום. כל... את הארמור הזה אני לא צריך. קח את זה, קח את זה,
לא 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 בבקשה בבקשה אני לא רוצה למות. איך מפה אתה? אני בא הרחמים. את הבלוקים שם אני לא אקח, לא, לא, לא תודה. אני זוכר שמצאנו פה את את הסירה הזאת הייתה בתוך המים האלה. מהמים הצבע הזה. בוא נעשה ראייה אווירית. איך עושים? F5? אוקיי. למה לא צילמתי את זה? דווקא את זה לא צילמתי. כל אני מצלם בטעות ואת זה לא צילמתי. אוקיי, עולה הזריחה ואני מצאתי. מצאתי את המקום המתאים, המושלם, סתם את הסירה. מצאנו את האוצר. בוא נראה מה יש לנו פה. נצא מראיית אוויר. הזריחה עולה. אני לא רוצה לרדת, אני שונא לרדת פה. רגע, איפה זה הבלוק הזה? זה מביא לי בלוק של אוויר נראה לי, לא? לא, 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 מה, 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 אולי זה נותן לי... זה כואב לי אבל. טוב, ניקח כל הדברים. לפיז. לא מצאנו לפיז, אז יש לנו פה לפיז. אוקיי, לא טוב, לא טוב לי. למה המשחק הזה כל כך קשה? תמות! יא זבל! לא הורגים את הפיראט ליאור. אני זוכר שזה לא אמור לכאוב כל כך, לא? אני מת, אני מת. מה אני לא מצליח למה אני לא מצליח לצאת? די, אני שונא את זה. אני כל כך שונא את זה. אני לא יכול. אני סובל את זה. בוא נאכל קודם, אני חושב שאני אכנס עוד פעם. למה זה כזה מאפן? ומחי, אם הייתי מת פעם ככה? אני לא יכול, אני לא יכול לרדת ככה. אין על מקום. רגע, מה? אתה אמרלד, אני אתם שלך. אוקיי. רגע, אני אוכל את הבריז נראה לי עדיף. כי אני לא רוצה לבזבז על ממני דברים. רגע, אמור להיות כמה תיבות, לא? יש כאן דלת. נייס. אני יודע שדלתות גם אפשר לנשום איתה. או, מצאנו מפה. אוקיי, מפה. ספרים. אין לי מקום. זה מבאס. תורות אין פלש נזרוק. זה נזרוק, נוכל להשיג את זה גם ככה. זהו נראה לי. לא ממש שפספסתי עוד. יאללה, בוא מפה. בוא רחמים. נעזוב את המקום הזה, ונמשיך בחיפוש שלנו. כן, מצאתי עוד טמפל. יש כאן גם מקום קטן שאני יכול לעמוד בו. יאללה, אני אכין, איך קוראים לזה? דלתות. ואת זה אני יכול לשים פה, ואז יהיה לי יותר מקום. את זה אני לא צריך. בוא נכין איזה דלתות. בוא נכין איתך סטיקס. גם איתך נכין סטיקס, שיהיה לנו מקום. מפה, נשאיר אותה פה. דלת, יאללה, בוא נראה לי נשים שם דלת. תקל לי פה הרחמים, אני אגיע. מה, זה כזה חשוך פה. אני לא רואה כלום. אני רואה כבר שם זומבי, להשתגר. Don't kill me, please. תחת הדלת. לא משנה. איך הוא פה? יש כאן צ'סטים? יש כאן צ'סט, אני רואה. אני רוצה למות. אך. אני ראיתי שזה לא אמור להיות... יש כאן שתי טמפלים. בואו נשבור כאן מהר את הבלוק הזה. מפה. גם אחד קטן, מה הולך פה? אי אפשר איתם, הם חזקים. מתחת למים זה קשה כל כך, רגע, אולי אני יכול לרדת ככה? יאללה זאת המטה, וואי כמה. לך אותי למטה. זאת המטרה של זה. הבנתי. אוקיי, אוקיי, מספיק. לא, בבקשה, בבקשה! אני צעיר! איפה הכלב שלי, החמוד הזה? רחמים, אתה שם? אני לא רואה אותו, אני לא מצליח לזהות. איך הוא נעשה את זה? אני לא יודע אם יש שם עוד צ'סטים. אני לא יודע מה הולך. מה יש לך ביד? אתה רוצה להביא לי את זה? לא, הוא לא רוצה להביא לי, טוב. נרד לשם עוד פעם, נשים עוד דלתות. אני לא מוותר.
אמור להיות כאן עוד צ'סטים, אני לא יודע. הם לא נותנים לי לקס את הדלת שלי. נשים עוד אחת. נשחק איתם, אני יודע. אני לא יודע איפה יש עוד צ'סט. לך מפה, לך מפה. לנשום! לא אכל! זה קשה! יש שם עוד משהו, רגע, נלך לשם. אני לא יודע אם יש כאן עוד צ'סטים, באמת. פה אמור להיות צ'סט? אני לא רואה צ'סט, אני לא רואה כאן עוד צ'סט. אבל תראו כמה, והם זזים כל כך מהר במים. זה לא אפשרי. באמת שנגמר לי כל האוכל. בואו ניקח אותם לפה שהם ירדו, הם ירדו למטה. תרדו, תרדו. טוב, מאוד קשה. יש שם עוד גם טמפל, בואו נלך לשם. אם יש שם כלום, אז נפסיק. לא רואה כלום, אולי זה מתחת לבלוקים שם, של הסנד. טוב, נראה לי אני אפסיק. זה קשה, זה קשה. אני לא, אני צריך שיהיה לי איכשהו לנשום, אולי איזה קסדה עם אינצ'נטמנט שנותנת לי לנשום מתחת למים. אולי זה אקווה אינפיניטי, אני לא יודע איך קוראים לי. אנחנו, אני ורחם נפסיק לבוא לפה. נראה לי זה הספיק לנו, אני כבר איזה שלוש פעמים כמעט מתתי. פשוט צריך לדעת מתי לוותר. מצאנו עוד סירה. אין, אני אומר לכם, רחם נותן לי מזל. אם לא רחם, לא הייתי מוצא את כל זה. וזה, היא מעל המים דווקא, אני רואה. יותר קל. אני שונא את הסירות האלה, קשה להיכנס אליהן. או! או, שמעתי שזה פה. בוא נשתמש בזה עכשיו. אני לא יודע אם אפשר לעשות עם זה דברים אחרים, אבל... מה אכפת לי, של הכיף. או, איירון, אני יכול להכין נראה לי את הנעליים שחסרות לי. מעניין. יו, איזה קשה זה לצאת מזה, מה זה? זה מסוכן, זה כל כך מסוכן המקום הזה. איפה השאבל שלי? איפה השאבל שלי שאני צריך אותו? עוד מפות, עוד ניירות. מה אני יכול להציע? מה אני טעול לזה? אני לא צריך. למה זה דוחף אותי מבפנים? למה זה דוחף אותי? אוקיי, מפה. אני יכול לעשות להם סטאק? לא, אני לא יכול. מה נזרוק? מה זה? נראה לי נצריך את זה. נראה לי נזרוק את זה. שתי פיסס אוף גולד, לא צריך. גם אני נזרוק את העיר הזה, נשאיר את רחמים פה בינתיים. רחמים עתיד, אני לא בורח לך כמו מקודם. יש כאן מערה. נראה לי זה אי קטן יחסית. אני קופץ את זה? לא, בחיים לא. בוא נשים בלוקים אז. כן, זה אי קטן יחסית. בוא נמשיך לחפש. אוקיי, מצאנו אי! מצאנו אי! סוף סוף! יש כאן בג של מים. רואי במיטה מחכה לי שאני אשן. תראו כמה צילמתי. אני בטעות שאני לוחץ F3, אני לוחץ F2 בטעות. אז אני מצלם. זה לא מפסיק את הגשם, אה? סורי. אני אוהב אותך. אל תשנא אותי. אני יכול להביא לו... לא מבושל? כן, אוקיי. שוגר קיין, פעם ראשונה שלנו שמצאנו. אין לי מקום לכלום. סליחה אם אתם שומעים את הצפצופים על איזה משאית שעושה לי רעש מחוץ לחלון. אני לא יודע מה לזרוק, באמת שאני לא יודע. טוב, לזרוק וויט, אנחנו לא צריכים אותה. בוא, בוא רחמים. רגע, זה לא ירים לנו. אוקיי, רחם, יאללה. בוא איתי. ונמצא לנו וילג' חזיר, נהרוג אותו. אתה תהיה בשביל רחמים. אני רוצה למצוא צבע ירוק, לשים לו את הקולר. אפשר לשלב כאן צבעים בשביל שהם ייצאו צבע שאני רוצה? כמו אם אני אשלב צהוב עם... צהוב עם כחול ואז יצא לי ירוק? כי ככה זה עובד, זה אמור לעבוד בחיים האמיתיים. אני לא יודע אם זה עובד גם כאן. אני חושב את האמת שכן, אולי לא, לא יודע. אם נמצא כזה מסיק מתוחכם אז יש לו. צהוב וכחול, אבל אני צריך למצוא... בוא ננסה את זה. קח צהוב. טעים כזה אני לא צריך, זה שחור. תחפש רק עכשיו פרח כחול, אני לא יודע אם יש... יש נראה לי בטוח, אבל נמצא אותו פה. אני צריך למצוא אותו ביום מיוחד. אני תמיד לא אוכל, נגמר לי גם האוכל, את האמת. אפשר להיות את הקוק פיץ' הזה.
צריך חמם לי אוכל. שמתי לב שיש לי לפיס, שכחתי מזה לגמרי, זה עושה צבע כחול. אז כחול וצהוב. בוא נראה אם זה עושה לי ירוק. כחול, צהוב, צהוב כחול, ו... לא. זה לא עובד. בסה. ומתי מחמם אוכל כמו שאתם רואים. מצאנו קצת ביו מזה. כזה כמו של רואי. אני חושב שזה אותו דבר, אני לא בטוח אבל, נראה לי שכן אבל. יש לנו קצת... את העץ הזה, נראה לי ניקח עוד ניקח ממנו. די, אני תמיד מוצא דברים אחרים. כשמצאתי דונקי, חמור בעברית, ויש כאן גם סוסים שחורים. אני לא מוצא ויליג', אני מנסה כל כך חזק. כאילו, מה זה אני מנסה כל כך חזק? אני מחפש בכל פינה, אבל אני לא מוצא שום ויליג'. הנה, יש כאן מלא סוסים ומלא כאלה. מקום נראה יפה גם, אני לא יודע, אני לא מוצא. אני מחפש כל כך הרבה. אני מוצא את הביום הזה שרואים משתמש בו. אני אעלה שם לאר, ואולי אני נראה משהו יותר רחוק. אולי אני אגדיל קצת את הצ'אנקים שלי, ונראה אם אני יכול לראות יותר רחוק. אוקיי, מצאתי ויליג', הוא באמצע של זה, של ביום כמו של רועי, אז אני אמרתי שאולי אני לא אבנה פה, אני כאילו, אולי אני אבנה פה, ולא בטוח, אני חתולה. אני לא אבנה פה אולי, אם אני לא אמצא ויליג' אחר אני אבנה פה, אבל אם אני אמצא ויליג' אחר אז אני לא אבנה פה. או, יש לנו כאן דברים. אני לא רוצה לקחת להם, אבל אולי אני אחזור לכאן, אני לא יודע. אני אזכור את הקורדינטות ו... אני אחזור לכאן, בוא נראה אבל כל מה יש בפנים. אולי אני אקח מהם דברים. אולי זה ילך להיות הוויליג' שלי. מה זה, אני לא יודע מה זה. בסדר. אתם יכולים לעזור לי בתגובות אם בא לכם, נספר קצת איך הוויליג'ים עכשיו עובדים. או. נראה לי זה הפוטטו הראשונים שלנו. אין לי מקום, איזה בעסה? את זה אני לא צריך. לזה יש לי מקום. ואת זה אני אוכל... אוכל אותם, אני לא יודע מה לזרוק. את הסירה נזרוק. אני לא יודע אם יש עוד צ'סטים, בוא נבדוק. נהיה בטוחים. אוקיי. יש כאן הרבה ויליג'ים. ויליג'רים. שאין להם עבודות גם. שמע סקלטון אפילו. אוי, הוויליג' הזה יחסית גדול. או, ברוינסטנד. זה טוב. מה, הוא הכניס שיקוי הרגע? מה זה הרעש הזה היה? הוא נהפך להיות כזה. נייס, אחלה טרייד. יש אנשים, אני ראיתי שיש אנשים שכאילו ממש קולעים אותם ואומרים להם מה לעשות וזה. אני רוצה שבוויליג' שלהם יסתובב חופשי. וזה יהיה ככה יותר אמיתי כזה. יש לנו כאן זה, פארמר. טוב, אני אחפש עוד, אם אני אמצא עוד וידג' אני אחזור אליכם, ואם לא, אז אנחנו נחזור לוידג' הזה. What the fuck, מצאתי ספאונר. אתם רואים שם ספאונר? אני חושב שזה זומבים. אני הבאתי את הרחם, דרך אגב, עוד פעם. וחזרתי אחורה בשביל לחפש אותו, ומצאתי כאן את הספאונר. לא, זה, כן, זה זומבים. איך זה מעל האדמה ככה? וואו. זה ליד הוידג' פה, אולי אני אגור פה וזהו. אני אמרתי אולי אני אחזור אחורה ואני אחפש את רחמים. אבל אני לא מוצא אותו. יש כאן ספאונר, אז עדיף לי נראה לי להישאר פה ולא לחפש עוד וידג'. אני לא בטוח, באמת שאני לא בטוח. אני לא יודע, אבל זה נראה כזה יותר מדי רגיל, לא? מה אתם אומרים, הוידג' הזה נראה די רגיל? לא הסתכלתי על הוידג' השנייה, לא ראיתי אותה. מעניין. נראה לי אנחנו נגור פה, את האמת, כי אם יש לנו כאן ספאונר, אז עדיף לנו לגור פה. אני מקווה שרואי לא יתעצבן שאני גר במקום שדומה לשלו. שלום. נעיר פה. טוב, אני נראה לי איך לחזור לחפש את רחמים, כי זה לא עובד ככה, אני לא רוצה לאבד אותו. ואני אחזור אליכם כבר. כמו שאתם אומרים חבר'ה,
אני חזרתי למקום שקראתי בו את העץ הזה, והרחמים לא פה. הוא לא פה. מה אני אמור לעשות בלעדיו? מה אני אמור לעשות בלעד החמוד שלי? שהוא לא יודע כלום. כי הרחמים לא ידע. הוא לא ידע. אני עצוב. אני אחזור הביתה מפה ואני אראה אם אני יכול לקרות אותו. אם אני לא אמצא אותו, אז זהו, איבדנו את הרחמים. הוא היה כזה חמוד. אני לא מבין למה הוא לא עוקב אחריי, למה הוא לא משתגר אליי. כנראה שאני צריך למצוא לי כלב חדש. אך, אוץ'. רחמים. איפה אתה, רחמים? טוב, אני חוזר לוידיץ' שלי, נראה אם אני אמצא אותו בדרך. פעם אחרונה הוא היה איתי שם איפה שהעצים, אני הסתכלתי בהקלטה. אוקיי, חבר'ה, אני חיפשתי בכל מקום אפשר שאני יכול. ניסיתי לעקוב אחרי העקבות שלי וזה, אבל לא מצאתי את הרחמים. אני חושב שלא נצליח למצוא אותו. וואי, יש כאן כלב, שלום. חמוד. אולי אני אקח אותו. עכשיו, בבקשה, בבקשה, אני רוצה אותך. מה? בוא נקרא לו. קרא לו רחמים. זה חמוד. בוא איתי רחמים. תמיד אני אסתכל אחורה שהרחמים איתנו. חבל לי מאוד, אני לא יודע מה לעשות. אנחנו נחזור עכשיו לוויליץ' שלנו. וזהו. מקווה שנמצא אותו אולי בעתיד או משהו. תתפללו בשבילו. אני זוכר את הימים הטובים, איך שמצאתי אותו. וראיתי אותו איזה חמוד הוא. ליד כל הפוקסים שם. והייתי גאה בו. הוא היה כמו הבן בשבילי. הבן החמוד שלי. יש כאן גם... קוראים לזה סוואמפ, ביצה כאילו ליד הבית שלנו, זה קרוב. איך ואני עדיין זוכר אותך רחמים, אני לא אשכח ממך בחיים. ביי רחמים. אומי גאד, נצאתי עוד ויליג'. אני גם סוס לבן. נצאתי עוד ויליג' ב... כל המקום הזה בדזרט, במדבר, כמו שאתם רואים, לא פה. יש כאן את הבאר הזאת, יש כאן קקטוס. אתם זוכרים מה רציתי את הקקטוס הזה? אני לא יכול. רגע, תנו לי שנייה. אוקיי, אני בסדר. שלום, אדון וילג'ר. אוקיי, אז מה שאני רוצה לשאול אתכם עכשיו זה, איפה אתם רוצים שאני אגור? עכשיו יהיה למעלה הצבעה, בצד שמאל נראה לי זה למעלה. תהיה הצבעה עכשיו ותצביעו לי איפה אתם רוצים שאני אגור. בדזרט, בוויליג' של הדזרט, או בוויליג' השני שהייתי בו. זה של הפליינס נראה לי, הוא נקרא לו. לא יודע. אז או זה או השני, זה ויליג' 2, נקרא לזה ויליג' 2, ויש את ויליג' 1, ויליג' 1 זה איפה שיש את הספאונר. אז תעזרו לי לבחור. תזכרו שבויליג' 1 יש את הספאונר, ובויליג' 2 אין כלום. יש זה רק במדבר. זהו. אוקיי, בואו נבדוק בינתיים, נראה מה יש כאן. נראה, אולי יש כאן צ'סטים עם דברים טובים, הייתי פה. בוא נראה אולי פה. הוא נכנס גם לתוך הזה. נכנס לתוך הפליינס טיפה. מעניין. קיצר תעזרו לי לבחור, אני צריך את העזרה שלכם. היה! אני לא רואה שיש כאן עוד צ'סטים. והוא לא ממש בתוך המדבר, הוא כזה ממש צמוד למדבר. חלק בתוכו בתוך המדבר, חלק לא בתוך המדבר. אני יכול להמשיך כאילו לבנות אותו לתוך המדבר. אנחנו נראה מה נעשה. קודם תגידו לי מה אתם חושבים שעדיף. אוקיי, יש כאן באר. אולי פה לתוך הבאר. אבל זה יותר קטן ממה שיש לנו שם, לדעתי. אני לא בטוח אם בדקתי כאן הכל. שלא פספסתי משהו, בואו נשים לב. מה פה הייתי? אז נראה לי נסיים פה את הפרק, וואי אני רעב רצח. נחקור את המפות האלה, נראה לי פרק הבא. טוב, אם אהבתם, אתם יכולים לתת לייק, סאב, תגובה, תעזרו לי גם לבחור מה שווה לי. תתפללו שנמצא אולי יום אחד את רחמים, הוא לא ידע, רחמים לא ידע. ואני רוצה להגיע ל-20 לייקים הפעם, תעזרו לי להגיע ל-20 לייקים, חייבים לנסות להגיע לשם. וזהו, יאללה ביי.